השנה 1963, אוקטובר, רחובות, בית חולים קפלן, שעת אחר הצהריים וגשם מתחיל לטפטף. בקצה השביל שמוביל לבית החולים עומדת אישה צעירה, יד אחת עמוסה בשמיכה מגולגלת והשנייה מנסה לאזן מטריה שתגן עליה מהגשם. היא נראית כמו דמות מסרט. יש לה עור פנים לבן כמו פנינה, עיניים כחול עמוק ושיער אדום כמו אש. הראש מורכן אל השמיכה והיא גונבת מבטים ימינה ושמאלה. הרוח מתחילה לנשוב וככל שזו מתחזקת מתהדקת האחיזה בשמיכה והיא מקרבת אותה הכי קרוב שהיא יכולה. כי בתוך השמיכה עטוף תינוק בן 3 ימים. אחרי דקות שמרגישות כמו נצח עוצרת מול האישה שלא פגשה מעולם. היא לא שואלת שאלות, היא לא מתפתחת שיחה, רק העיניים מדברות, כאילו שכל אחת מהן יודעת בדיוק מה התפקיד שלה במחזה הזה. האישה מושיטה ידיים, הצעירה בהיסוס מוסרת לה את התינוק וכל מה שהיא מספיקה לומר זה יש לו עור פנים עדין, צריך לשמור עליו מפני השמש. האישה מסתובבת והולכת וזו הפעם האחרונה שהן רואות אחת את השנייה. אחרי נסיעה קצרה התינוק מגיע להורים שאימצו אותו. מבחינת כל מי שסביבו זה הרגע, פה התחילו החיים שלו. אבל הוא עצמו כבר עבר 9 חודשי הריון ו3 ימים של אוויר העולם שבהם היה עם האמא הראשונה שלו, האמא שילדה אותו ופתאום נעלמה מחייו. לכל אחד מאיתנו יש את סיפור החיים שלו, שנכתב במה שנקרא ספר החיים שלו. הדפים הראשונים בספר שלי מספרים על המפגש בין ההורים שלי, ההיריון של אמא שלי, הלידה שלי, כמה בכיתי, כמה שקלתי, ועוד המון פרטים. והתינוק שלנו? לתינוק קוראים גלעד, בן הזוג שלי. והלב שלי מתכווץ כשאני מבינה שספר החיים שלו חסר את הדפים הראשונים. 3 ימים, לידה, הריון, מפגש בין איש ואישה, מי הם היו? מה עבר אליו מהם ב-DNA? דמיינו את עצמכם מסתכלים במראה. למי אתם דומים? לאמא או לאבא? העיניים שלכם, לכמה אנשים עוד במשפחה יש עיניים כאלה? הידיים, תסתכלו על הידיים. יש עוד אנשים במשפחה עם ידיים כאלה? תינוק שנולד, מה הדבר הראשון ששואלים? למי הוא דומה? דמיינו את עצמכם מסתכלים במראה ומי שמביט בכם חזרה לא דומה לאף אחד שאתם מכירים. לא השיער, לא העיניים, לא עצמות הלחיים, לא השפתיים, שום דבר. אף אחד לא דומה. ככה זה גלעד. כשגלעד מסתכל במראה פעם אחר פעם אחר פעם, לא משנה כמה פעמים ולא משנה מאיזו זווית ולא משנה כמה הוא רוצה, מי שמסתכל עליו חזרה לא דומה לאף אחד בעולם. לא השיער האדום, לא העיניים הכחולות, לא הנמשים שמקשטות את הפנים, לאף אחד בעולם. הוא מרגיש זר, אחר, שונה, לא שייך. הפעם הראשונה שגלעד רואה מישהו שדומה לו, הפעם הראשונה שהוא נוגע במישהו שזורם באותו דם, גלעד כבר בן 33. לי, הבן הבכור שלנו נולד. יש לו אותן עיניים כחולות, אותו עור פנים לבן ועדין שצריך לשמור עליו מפני השמש. 5 שנים לאחר מכן הקסם קורה שוב ונולד יהונתן, עם אותו שיער אדום, אותה הבעה רצינית שובבה, ואחרי כמה שנים מתגלה גם אותו כישרון מוזיקלי. 2 בנים שנושאים את ה-DNA שלו, ספר החיים שלהם ושלו, משולבים, ממשיכים זה את זה.
רק שגלעד לא יודע ממי הוא קיבל את שלו. התלישה של הדפים החסרים מתחילה לצרוף בנפשו, והיא משפיעה על כולנו. אני מבינה שאנחנו חייבים למצוא מאיפה הוא בא. מה ממנו עבר לילדים שלנו ומי הם הנושאים הסמויים בתוכו. כשמתחיל החיפוש אנשים מסביבנו לא מבינים. מה יש לו? הם שואלים אותי. מה אתם מחפשים? יש לו הורים, אחות, דודים, דודות. כל זה לא מספיק. אני מרגישה את הכאב של גלעד, אבל איך מסבירים למישהו מבחוץ את החסך הזה? איך מסבירים את החלל, את הצורך הפנימי לדעת? בריאיון שראיתי, אישה שאומצה יושבת מול ההורים שלה ומסבירה להם את הצורך שלה לדעת, והיא עושה את זה בצורה הכי מדויקת שאפשר. והיא אומרת להם כך: אתם ההורים שלי, אני אוהבת אתכם. אתם ההורים שלי, אבל אבותיכם אינם אבותיי. וגלעד מחליט למצוא את אבותיו. הוא כבר בן 47, אחרי דין ודברים לא פשוט עם השירות למען הילד, אנחנו מגלים את השם של האמא שלו. האמא הראשונה שלו, טניה אייזקס מדרום אפריקה. אנחנו מפעילים קשרים בדרום אפריקה, מתחילה חקירה, והחקירה הולידה מצבה. איחרנו ב7 שנים. כדי להמתיק את הגלולה המרה אנחנו מקבלים פרטים של אבלין, אחות של טניה. בשיחת הטלפון איתה אנחנו מגלים שהיא ידעה שהוא קיים. הוא היה הסוד שאחותה הפקידה בידיה 47 שנה קודם לכן. הסוד שעד אותה שיחת טלפון לא נתן לו מנוח. אנחנו מקבלים תמונות של טניה, אנחנו שומעים את סיפור החיים שלה, וכשאנחנו רואים אותה וכשאנחנו שומעים מי היא הייתה, עכשיו הכל ברור כשמש. הוא לגמרי הגור של טניה אייזקס מדרום אפריקה. גלעד נוסע לבקר את דודה שלו, לפגוש את המשפחה שלו. הם עורכים ארוחת ערב לכבודו, וכשמתיישבים לשולחן גלעד מתיישב ליד דודה שלו. לרגע אחד הוא משפיל את המבט והכל עוצר. היד שלו מונחת על מפת השולחן החגיגית ולידה מונחת היד של אבלין. היא קולטת את המבט שלו שנעול על הידיים ואומרת בשקט, כן, יש לך את הידיים של סבא שלך. הידיים של סבא שלך. 4 מילים. 4 מילים שבן רגע מחברות אותו לעוד דור אחד אחורה, עוד קשר בשרשרת, לא עוד עוף אחר מוזר, לא שייך. עכשיו הוא שייך. הוא שייך. גלעד ואנשים אחרים שאומצו הם לא היחידים שמחפשים חיבור. אנשים שורדי שואה שנמסרו כתינוקות למשפחות מקומיות, שורדי מחנות שמחפשים אולי מישהו מהמשפחה שלהם נשאר בחיים, ילודים מבנק הזרע שמחפשים את החצי השני, ועוד המון אנשים אחרים. 35 מיליון ערכות DNA, 200 מיליון עצי משפחה נמצאים ברשת. 200 מיליון עצי משפחה הם עדות לכך שהצורך שלנו בחיבור הוא ביסוד האנושיות שלנו. שמי ז'אנה הלשטיין, ואני יודעת שאני כאן לא רק באולפן הזה, בעולם, כדי לעזור לאנשים למצוא את הדפים הנעלמים בחיים שלהם. צ'רניחובסקי אמר, האדם אינו אלא תבנית נוף מולדתו. ואני אומרת, באותה עוצמה, האדם גם תבנית נוף הולדתו. תודה רבה.